שלום, אני עידת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לתקן את המנוף שמסיט את השלבים של התריס. כמו שאתם רואים, המנוף הזה תקין ועובד כמו שצריך. המנוף הזה לעומת זאת נתלש ממקומו, אוקיי? החלק הזה פשוט יצא פה מהמקום, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו נתקן אותו. איך אנחנו נתקן אותו? אנחנו צריכים את הניטים פה ששקועים בפנים, שנשברו בעצם, שאלה הניטים, מה שנקרא בעברית מסמרות. הניטים האלה נשברו, הראש שלהם התרכב עם האוויר, נאכל ועם קורוזיה והכל, ופשוט נתלש מהמקום. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח מקדח ואנחנו נקדח פה את שני הניטים הישנים פנימה אל תוך הפרופיל של האלומיניום, ונכניס במקומם ניטים חדשים. כדי לקדוח אותם אנחנו צריכים לקחת מקדח ברזל בקוטר 4 מילימטר שהכנו אותו פה איתנו. אנחנו פשוט נקדח בעדינות את הניט, כן, ממש ממש בעדינות. הופ, אחד נכנס פנימה וגם את השני. יפה מאוד. ועכשיו אנחנו ניקח מסמרר ניטים, אוקיי? אנחנו נכניס לתוכו ניט אחד או מסמרה ונושיב את זה בדיוק במקום שלו, נתקע בפנים את הניט ואנחנו פשוט לוחצים אותו כמה פעמים, פעם אחת, עוד פעם, פעם שנייה, טק. ברגע שהוא נתלש המסמר נשאר לי ביד, זה אומר שהניט יושב בפנים מחוזק במקום שלו. נחזק, נשים גם את הניט השני, ועוד פעם לחיצה, עוד לחיצה, ואם צריך עוד לחיצה, אופס, גם הניט השני נשאר לי ביד, ובעצם בזה סיימנו. יש לנו מנוף של שלבים של תריס שעובד כמו שצריך. אני עידת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. הראיתי לכם בסרטון הזה איך אפשר לתקן מנוף של תריס שמסיט את השלבים והיה לא תקין, ממש בדקות בודדות. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה סרטונים, מאמרים וחומרים חינמים לשימושכם. אז עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, הגיבו בתגובות, וגם אל תשכחו להגיע לסדנאות שלי. אז להתראות בסדנאות.